כן. כמו שאתם רואים, אפשר להתקשר למספר טלפון שמופיע כאן. כן. לכל מי שמעוניין, אפשר להסתכל, אפשר להתקשר למספר טלפון שמופיע לכם עכשיו למצלח, או לאתר האינטרנט שלנו, או לכתוב את המייל. אנחנו נכנסים עכשיו, אתמול היינו אצל מייקל אורם. למדנו. יום מספר 4, אפשר להסתכל, אפשר להתקשר למספר טלפון שמופיע בתחתית המסך או לכתוב את המייל כאן. אנחנו, המזג אוויר רק הולך ונהיה יותר רע. אנחנו הולכים עכשיו לתת חצי שעה שחייה בים. למדנו אתמול ממייקל אורם, הידוע מייק אורם, שצריכים לשים את הגוף בסטרס, לתת לו את הסטרס. הכניסות והיציאות מאוד מאוד חשובות. אנחנו הולכים להיכנס, אם מזג האוויר לא יהיה נורא, לא יהיה רוח מטורפת, אז נכנס פעמיים. כרגע מתוכנן חצי שעה שחייה רפויה במי הנמל החומים והקרים, יציאה, העמסת תפנות רפויה, פינוי רפוי לחדרים, עריכת סרטון וידאו וחוזר חליל. יש שני דברים שלא עוברים דרך מצלמת וידאו. ריח וטמפרטורה. הריח כאן זה לא הפקטור העיקרי, אבל הטמפרטורה, הזזן, קרקל. רני, כמה מילים? כן. מה? מה, קודם כל, אני מפקד. כן. עכשיו אני באמת אחרון החיילים. כן. הוא עושה מה שאומרים, מתרקש את זה כל דבר. ואני רוצה להגיד לך שהפוזיציה של העבד מתחילה למצוא פה. זה כיף להיות בבקסיט, אה? וואלה, בקסיט זה כל החיות. אבל זה כיף להיות ככה, כיף להיות ככה. כיף להקטין ראש. אה, לא אקו, מה כסלעים? רני, מפגין כאן יכולות שחייה. עמי, כמה מילים? יאללה, off you go. חבר'ה, תדריך אחרון, עד הפסים הלבנים וחזרה, חצי שעה. אבישי, כמה מילים לאומה? יאללה, יאללה. יאללה, יאללה, עצרו! אל תשים את הביצים במים ולא תתחיל לשחות, סע!
עכשיו סגנון גב, שימו לב.